15% מכלל הנפגעים במלחמות ובמבצעים הם נפגעי הלם קרב. בישראל חיים כ-4,000 נפגעים כאלה, הם סובלים מקשיי הסתגלות, אכילה, שינה ואף קשיים בזוגיות. דרור זיקרמן נפצע קשה בפיגוע במהלך החנוכה בשנת 2005. באותו פיגוע נהרג מפקדו, סגן אורי בנמו, השם יקום דמו. דרור סוחב איתו מאז את צלקות הפוסט-טראומה. עכשיו, כחלק מתהליך ההחלמה, הוא מנסה לעזור לנפגעים נוספים, באמצעות הרצאות וסרטים שימחישו את מה שעובר עליו. אנחנו רוצים לומר שלום לדרור זיקרמן, הלום קרב. אלן. בוא נצפה קודם כל בקטע אחד מתוך הסרטים שהכנת. אני מסתכל עליך, בחור שנראה די בריא, מתאמן, שרירי, תחול עיניים, מסודר בשיער, מסודר בבגדים. אין שום סיכוי בעולם שהייתי מסמן עליך הלום קרב. זה ההטעיה. זה בעצם, תיארת בדיוק את מה שנקרא פציעה שקופה. מה שמאפיין פוסט-טראומה, שזה בניגוד לנכות שאתה רואה על כל דבר אחר, יד קטועה, יד פצועה, רגל שבורה, בפוסט-טראומה כל הנכות היא שקופה, זה נכות נפשית. וזה דבר שבעצם, נגיד במקרה שלי למשל, כל פעם שיש איזה טריגר או איזה משהו שמחזיר, שמזכיר לי את הפציעה שלי, זה אוטומטית, המוח שלי מחזיר אותי אוטומטית לאירוע הפציעה שלי. הסרטון שראינו הרגע, הוא סרטון, צריך להגיד, הוא קשה. מי שנכנס לתוך הניואנסים הקטנים שבו, שזה על פניו אתה נמצא בשוק, אירוע שאדם חווה אותו לפחות פעם בשבוע, אם לא יותר, ולרגע אחד, הרגע הקטן הזה שבו חותכים שם את הבשר, מחזיר אותך לטראומה הקשה שלך. כמה זה קורה לך ביום-יום הדבר הזה, בכלל בשבוע? זה משתנה, ובעיקרון זה יום-יומי. זה חלק מהטראומה, חלק מהפוסט-טראומה שלי שאני חי איתה ומתמודד איתה. אני, מה שאני הולך להעביר בהרצאה שלי ובסרטונים שאני משתף, זה את הכלים שלמדתי עם השנים להתמודד, כן לחיות עם הפציעה, כן להבין ש... יש משהו מעבר לרק לפוסט-טראומטי, שיש לי גם, אני יכול גם לחיות עם זה. אנחנו רואים על המסך את אותה זירת פיגוע בסמוך לטולקרם. כן. 2005, 13 שנה, התמונות הללו אני מניח שהן חקוקות, ואתה חי אותם, אני מאמין, ביום ובלילה. חלק ממני. כן. תגיד, כמה החלק הזה שאתה מדבר עליו, שאתה רוצה להרצות עליו, הוא עוזר לך בתהליך הריפוי עצמו? עצם הדיבור על זה ועצם השיתוף, זה הריפוי שלי. ובעצם זה שאני הולך לשתף ולחשוף אנשים לסיפור חיים שלי, אז ככה אני מרגיש שאני צורך לעצמי החלמה ואני צור החלמה חברתית, אני קורא לזה, לכל מי שיחשף לזה. כי אני לא הלום קרב היחיד, יש המון הלומי קרב ויש המון מעגלים משפחתיים מסביב להלומי קרב, וגם אנשים שהם לא הלומי קרב, שיחשפו לזה, שידעו שזה קיים, וביחד נמצא דרך. אבל אני מכיר לא מעט הלומי קרב, ואני חייב לציין שאתה קצת חריג בנוף, כי אתה גם מדבר על זה. אני מכיר הרבה הלומי קרב שאי אפשר להוציא מהם מילה על הסיפור שלהם. אחרי כמה שנים אתה התחלת לדבר על מה שקרה לך? לי זה לקח בערך 3 שנים אחרי הפציעה, התחילו לי כל התסמינים. בערך 8 שנים אחרי הפציעה התחלתי ממש לדבר על זה ולהיחשף לזה. 8 שנים שהסתגרתי בבית, שלא דיברתי, שלא טיפלתי בזה בכלל כמעט. אתה פתחת קמפיין לגיוס המונים שסייע לך לקדם את ההרצאות הללו, להגיע לכמה שיותר אנשים, כמה שיותר קולות. בוא נדבר רגע קצת על החברה הישראלית. כמה באמת הציבור נגיש לסיפור הזה של פוסט-טראומה? כי כמו שאמרתי בתחילת הדרך, לא הייתי מזהה עליך לעולם. כמה אתה מרגיש שיש אמפתיה מהרחוב? בשנים האחרונות יש יותר אמפתיה, יש יותר חשיפות של סיפורים, יש יותר מקרים שנחשפים בציבור, ואני חושב שיש... הבעיה לדעתי זה שזה יותר בצד של רחמים וחמלה מאשר בצד של
שילוב, וזה מה שאני מחפש לעשות, התמודדות ושילוב בחברה. כן, טוב, הנה הקמפיין שלך מופיע על המסך, הדרור לבחור, אני מאוד מאוד מקווה שתצליח לגייס את מה שצריך כדי שתוכל באמת להגיע לכמה שיותר נפגעי פוסט-טראומה, אולי גם כאלה שאנחנו לא ספרנו אותם בתוך 4,000, כי אני מאמין שיש עוד כמה שלא מוכרים על ידי המדינה, וגם לאחרים שיקשיבו ואולי זה יסייע לך לרפא את עצמך קצת יותר. תודה רבה לך שבאת לאולפנינו. תודה.